בימים אלה יד שרה מציינת 45 שנים לפעילותה הענפה. אני שמח לארח כאן באולפן את משה כהן, מנכ"ל העמותה. שלום לך משה. שלום וברכה. למי שעדיין לא מכיר, ואני מאמין שכולם מכירים, ספר לי על עמותת יד שרה. אז כמו שאמרת, 45 שנים של עשייה, 7,000 מתנדבים מסורים, 116 סניפים ברחבי הארץ. וזו תוכנית של פרופסורים. בכל בתי החולים היום יש סניפי יד שרה, שכשאדם יוצא מחדר המיון, יורד לסניף של יד שרה, לוקח את מה שהוא צריך והולך הביתה. זאת אומרת, אתם מסייעים לאלה שנזקקים וידם אינה משגת, או שהזמן לא מאפשר להם להסתייע בציוד שקיים אצלכם. האם זה רק ציוד? לא, אנחנו מסייעים לכל אדם, ולא משנה אם ידו משגת או שאינו ידו משגת. אנשים מגיעים לאנשים עשירים ועניים, יהודים ושאינם, דתיים ושאינם, כל אדם שצריך סיוע, גם בתחום הציוד הרפואי וכבר אפרט, יכול לגשת לסניפי הצרה ולקחת. ואין אדם היום במדינת ישראל שלא נעזר. אין משפחה שלא נעזרה. כולם נעזרים, והכל בזכות 7,000 המתנדבים המסורים שלנו. ואתם עמותה שהיא לא ממומנת על ידי המדינה, הכל בהתנדבות מלאה ומתרומות? נכון. מדהים. עמותה שחוסכת 400 מיליוני דולרים למדינת ישראל בשנה. מדי שנה. במניעת אשפוז. מדהים. ולצערנו הרב, אנחנו לא ממומנים על ידי המדינה, אבל התרומות מגיעות מעם ישראל, מאותם אזרחים טובים שנכנסים לסניפי הצרה, שואלים ומשרים פרוטה 10 שקלים, 50 שקלים, 100 שקלים ואף יותר. החשוב לומר, יד שרה זה לא רק ציוד רפואי. יד שרה בעצם, החזון של יד שרה זה להשאיר את האדם בביתו למרות מוגבלותו. יד שרה בנתה סביב אותו אדם שישאר בבית מערך שירות מדהים. אנחנו רוצים להביא לבן אדם רופא שיניים הביתה. יש לנו ניידת עם רופא שיניים שמגיעים לאנשים למרותקי בית, אנשים סיעודיים שקשה להם לצאת מהבית. אין להם שום אפשרות להגיע, לא לבית חולים, לא לקופת חולים, הרופא מגיע הביתה. ייעוץ משפטי לקשיש, לבית. אנחנו שולחים עורכי דין. לא נראה לך הגיוני לי, זה נראה הגיוני, ואני רוצה לשאול אותך, לא נראה לגיוני לי שהמדינה תשתתף לפחות בחלק מזה, לפחות תממן את החלקים שעוזרים לה ומונעים הוצאות של המדינה? לי זה נשמע הגיוני לגמרי. אני השתכנעתי מזמן, עכשיו צריך לשכנע את המדינה. אבל אנחנו עושים ופועלים. ובאמת, אנחנו היינו שמחים אם המדינה הייתה תורמת את חלקה. אבל בשלב זה היא לא עושה את זה. בחזון העתידי שלך, אם היה לך תקציב אינסופי, מה היית רוצה לראות את יד שרה עושה בעוד 5 או בעוד 10 שנים? צורכי עמך מרובים, אפשר לומר את זה. אני, כמו שאמרתי, יד שרה באמת יש לה הרבה מאוד שירותים. משדרי מצוקה, שירות הסעות, ייעוץ משפטי, הרבה, באמת, מגוון שירותים. ואתה רוצה שכל המגוון הזה יהיה זמין לכל מי שזקוק ללא תשלום. ממש ככה, אנחנו נותנים את זה באמת בנאמנות, במסירות. השאלה שלך שאלה מצוינת. יד שרה עכשיו נכנסת לתחום מניעת אשפוז וכניסת רופאים לבית החולה. אנחנו היום יודעים לשלוח רופא לבית החולה כדי שהוא לא יגיע לחדרי המיון. יד שרה בשנה וחצי האחרונות פתחנו חדר מיון, מרכז פרנקל רפואה דחופה בירושלים. אנחנו בונים עכשיו מגדל לשיקום גדול, שיקום והחלמה בירושלים. העבודה שלכם מרשימה ומעוררת הערצה, ואם מותר לי בנימה אישית, אני חושב שמה שאתם עושים ראוי להיכנס לפנתיאון של העשייה בישראל, ותודה רבה. אני מסכים, אני רוצה להשלים, אנחנו משפט אחד. חוגגים עכשיו 45 שנים. פנו אלינו ראשי המשק, באו ואמרו, הגיע הזמן, כמו שאתה אומר, הגיע הזמן שעם ישראל יבוא ויכיר תודה, יאמר תודה, לאותם 7,000 מתנדבים, וזה האירוע של השנה שאנחנו בעזרת השם עושים למען המתנדבים, ולהודות להם על כל מה שהם עושים. תודה רבה. שנים רבות. תודה לך. תודה רבה למשה. תודה לכם חברים. אנחנו סיימנו להיום. תודה שאתם צופים בנו. התוכנית משודרת בחסות אביבי מטבחים, מעצבת סמארט קיצ'ן, קולקציות